מה קורה? היוש, איזה כיף שאנחנו פה. וואו. אחרי הרבה מחשבות, הרבה תכנונים, חלומות. יעדים, כן. הרבה דברים שככה עלו במטבח במשרד. ממש. זה שאנחנו פה זה מבחינתי איזושהי אבן דרך להתחלה החדשה. וואי, זה נקודת הפתיחה. כן, ממש, יריית הפתיחה. יריית הפתיחה. ממש... אז מה שלומך? בסדר, אני בסדר. את רוצה שנספר קצת על עצמנו, מי אנחנו, וככה איך הכל התחיל? כן, אני חושבת שאנחנו חייבות לספר קצת על עצמנו. יאללה. אז מי את, מורצ'וק? וואו. אני מור, אני בת 32, אני קודם כל אימא לשני מופלאים, בכל מיני צורות. בני 2 כמעט, וכמעט 3, שני צמודים. מאוד מורכב, מתוקים, ואני עובדת סוציאלית ומדריכת הורים, ואני ושירני עובדות יחד בבריאות הנפש. לא מעט שנים. לא מעט שנים. כן. רוצה לספר קצת גם על עצמך כן, אני אספר. אני שירן, אני בת 37. אני אימא ל3 ילדים, ש2 מנישואים ראשונים, והשלישי הוא מפרק ב', שאני מודה עליו מאוד אגב. ואני למדתי עיצוב פנים. נכון. אני בכלל מעצבת פנים. נכון. ותמיד הקשר בין עיצוב לנפש זה היה משהו שככה מאוד טבוע בי, ואני לפני סיום של לימודי הדרכת הורים, שזה גם משהו שבזכותך, אני במקום הזה, וזה הדבר וההחלטה הכי טובה שעשיתי, ללכת ללמוד הדרכת הורים, כי אני חושבת שזה נתן לי איזושהי תפנית חדשה, גם בראייה שלי לבחינת הקריירה, מה אני הולכת לעשות. תמיד אני אומרת לך ככה, שאיפה אני רואה את עצמי בגיל 40, שזה עוד 3 שנים, זה לא כזה הרבה, אבל עדיין איפה אני רואה את עצמי, אז זה הזמן גם להגיד לך תודה, שדחפת אותי. לך המון. תודה על האומץ לעשות את השינוי הזה, ולמצוא משהו שאת באמת אוהבת לעשות וללכת עליו, למרות שלמדת בכלל משהו אחר. וגם אני. אם אנחנו מדברות על זה תכלס, גם אני. בואי נספר קצת על העבודה שלנו בבריאות הנפש, על הקשר שלנו, אני ושירני עובדות כבר מספר שנים ביחד, ועברנו לא מעט לאורך הדרך. זאת אומרת, נכון. אנחנו עובדות בעבודה מאוד מורכבת, עם המון אירועים חריגים. ואירועים חריגים אצלנו הם לא איזה חשבונית ששכחנו. זה לעבוד עם אנשים. זה לעבוד עם אנשים, זה לעבוד עם טרגדיות. עם סיפורים, עם נפש, עם הקשבה, עם מחלה, עם התמודדות. שזה לא משהו סטנדרטי, זו לא עבודה סטנדרטית. לא. כל יום אפשר לקום למשהו אחר, וכל שעה גם אפשר להיות בהתמודדות כזו או אחרת. אז זה גם משהו שמי שלא עובד בבריאות הנפש לא באמת מודע כמה הדבר הזה נורא דינמי, וכמה המקצוע הזה נורא דינמי, כמה אפשר למצוא את עצמך כל פעם באיזה אירוע כזה או אחר. כל הזמן. כל הזמן. לאורך כל שעות היום. ואת היית שם בשבילי, שתדעי. זאת הזדמנות נראה לי גם להגיד לך את זה. שאת היית שם בשבילי ברגעים מאוד מאוד קשים שאני הייתי צריכה אותך, ואת הגעת למקום ונתת יחד איתי מענה, גם שאת אפילו לא חייבת. אני חושבת שהיופי באמת בהיכרות שלנו, זה שהיא תרמה הרבה גם לך וגם לי. באופן שהוא באמת מעשיר ומכיל ותומך, כל אחת מהצד שלה, ואני חושבת שבאמת זה מה שבנה אותנו, וזה למה אנחנו יושבות פה היום. ומה הסיפור מאחורי הדבר הזה. את רוצה לספר מה הסיפור מאחורי הפודקאסט הזה? נו, יאללה, במה נתחיל?
אני חושבת שיחות מטבח שלנו? וואו, כמה שיחות מטבח. אם המטבח הזה יכל לדבר. אם הייתה שם מצלמה קטנה. במטבח שלנו במשרדים. וואו. זה היה הפודקאסט הכי טוב שהיה אפשר לעשות, לדעתי. לגמרי. אין יותר אמיתי ואותנטי ממה שקורה במטבח. ממה שקורה במטבח הזה. גם כי אנחנו כל הזמן במטבח. אנחנו מגיעות אליו 9, מגיעות ב10, מגיעות לאורך כל שעות היום למטבח הזה. כי חייב להחזיק משהו, אי אפשר, אנחנו לא יכולות להמשיך את היום בלי להחזיק איזה משהו רגע בבטן. חייב, לאכול משהו, לשתות משהו, אנחנו כל הזמן במטבח, בכלל זה... וגם לא באמת מבינים שהמשרד שלנו הוא באמת סוג של מבנה ביתי, שהוא באמת מטבח עם פינת אוכל, וכל המבנה הזה באמת מדמה איזה סוג של בית. אז באמת המטבח היה עבורי ועבורך איזשהו מקום מפגש להרבה... זירת מרמורים. כן, לגמרי. כל מה שלא מדברים על הורות, כל האמת בפרצוף, את כל מה שלא מדברים על זה מספיק. כל התמודדות כזו או אחרת שאנשים לוחשים בלחש, אנחנו דיברנו על זה בקול, וזו המטרה. גם עכשיו לדבר על זה בקול. נכון. בואי תספרי רגע איך הכל התחיל. וואו, היום הזה שישבנו למטה בספסל, מחוץ למשרד, אחרי תקופה שככה עברנו איזושהי טלטלה בעבודה, ואני זוכרת שישבנו את ואני ואמרתי לך, וואי מור, די, זהו, איפה אני רואה את עצמי עוד 3 שנים? אני עוד מעט בת 40, די, נמאס לי, אני רוצה לעשות משהו אחר, אני מרגישה שכבר באיזשהו מקום הגעתי לשם, זהו, אני במיצוי הזה. ואז הסתכלת ואמרת לי, מה? למה את לא הולכת ללמוד הדרכת הורים? זה הכי את. עד שלא אמרת המשפט הזה, אני לא הבנתי בכלל כמה זה בילד אין אצלי. אני אפילו לא הבנתי את זה עד שלא ישבת והסתכלת לי ואמרת לי, מה? את הכי הדרכת הורים. לכי תלמדי הדרכת הורים, למה את לא עושה את זה? זה הכי את, זה בול זה. ואני חושבת, ואני כל הזמן גם אמרתי לך את זה, את היית הצלצול הגואל הזה, שפתאום, מה? יש לך את זה בידיים, מה את עושה? כי רק תירשמי, תלמדי, תעשי. איך את לא משתמשת כבר במה שיש לך? אז אני אספר גם קצת. וזה, רגע, אני גם אגיד לך תודה, כי השיחות שלנו האלה, מה, למי את מחכה ותעשי, ואני חושבת שהכי קריטי רגע שאני אספר, זה שהתקשרו אליי מהמכללה, וישבת לידי ואמרת לי, תירשמי, תשלמי עכשיו את משלמת. ואני פשוט שילמתי, כאילו, אמרתי, טוב, לימודים מ8 בערב עד 10 בלילה, לא משנה, תירשמי, את עכשיו נרשמת. ואני זוכרת שהסתכלתי ואמרת לי, וואי, עכשיו אני מבסוטית. וזה היה בשבילי רגע מאוד גדול. את עזרת לי לעשות איזושהי תפנית, שעד לאותו רגע לא חשבתי לעשות אותה. וזה השינוי. אז גם אני אספר רגע מהצד שלי איך זה היה נראה. אני למדתי הדרכת הורים. עכשיו, הכל מאוד מאוד יפה בתיאוריה. זה כאילו, בעצם מלמדים אותך גישות. לא מלמדים אותך בתכלס מה אתה עושה באותו רגע בדיוק כשאתה מאבד את זה. אף אחד לא סיפר לך כמה ההורות היא אינטנסיבית, כמה אתה צריך להחזיק את עצמך, כמה זה בודק את כל היכולות שלך מכל בחינה, כמה אתה כאילו על הקצה, אבל צריך להמשיך לתפקד, כמה הזוגיות שלך נזנחת הצידה. כאילו, כל הדברים האלה שאמרו לך שהורות היא קשה, אבל אתה לא ידעת בדיוק לאיזה מקומות אתה הולך להיכנס, ומה אתה הולך להתמודד, ואתה עכשיו צריך להמשיך לתפקד. ואני זוכרת שאני הייתי מגיעה אלייך, והכל היה נורא מובנה אצלך, זה כאילו, אני באתי לך והייתי אומרת לך, אני לא יודעת מה לעשות איתם. והרגשתי שאני ואת מאוד דומות בגישות שלנו בחינוך, כי זה מאוד אכפת לנו. אכפת לנו מי הילדים האלה יהיו בעולם, כמה הם יתרמו. אכפת לנו איזה בני אדם הם יהיו בעולם הזה. ואני חושבת שאני ואת מאוד מאמינות בחינוך, ומאוד מאמינות בדרך, שבה אנחנו בונות את הילדים להיות בני אדם. שאגב, זו העבודה הכי קשה בעולם. העבודה הכי קשה בעולם. ללמד להיות כי אתה צריך להיות גם בן אדם בעצמך. ברור, את חייבת. הרי לא פעם דיברנו על זה ככה, תוך כדי שיחות במטבח, כמה אנחנו, רגע, מה? הוא השתתך על הרצפה? מה? הוא עשה זה? מה אני עושה? מה אני זה? כמה פעמים באמת דיברנו תכלס,
מה היינו עושות בשטח, ואני זוכרת שסיפרתי לך שהשארתי פעם אחת את עידו הגדול שלי בפיראט האדום, שעה על הרצפה, ופשוט עמדתי בחוץ וחיכיתי שהוא יקום. גם אמרת לו. כן, אני פה, כשאתה תחליט לסיים, אני מחכה לך בחוץ. כן. וזה משהו שבאמת אני מאוד מאמינה בו, העקביות והאחידות ההורית הזאת, שאת אומרת משהו, תעמדי מאחורי הדבר הזה. לכן אני הרגשתי שזה פשוט באמת תפור עלייך, ומשם הכל התחיל, ואני אומרת לשירן, ותמיד אמרתי לה, אצלי אין התקדמות בהתלבטות, ביתה בתחת, סליחה. אבל כאילו, את רוצה את זה? זה חשוב לך? את רוצה להתקדם בחיים? לא, נתת לי חתיכת בעיטה. עכשיו. שהיא מבורכת, כן? אבל חתיכת בעיטה. כל פעם שאני בימי ראשון נכנסת לזום מ8 עד 10 בלילה, אז אני אומרת לעצמי, לפעמים זה גם 10:30, כן? רק שתדעי. אז אני אומרת לעצמי, איך היא תפרה אותי משעה 8 עד 10:30 בלילה? מה, היא נורמלית? לא יכולתי לעשות את זה בשעות היום. אבל ככל שהזמן עובר, אני כל כך מברכת על זה. מי שרוצה להתקדם, חייב. מתקדם. גם לא לדבר על זה. אני חושבת שגם זה משהו לא לחלום. אנחנו גם כאימהות, זו דוגמה כל כך אישית, וזה שיקוף כל כך טוב לילדים שלנו, שלפעמים יש הרבה אילוצים ללמה לא. ויש הרבה סיבות ללמה לא. אבל האם אנחנו מסתכלים על למה כן, ומה אנחנו כן יכולים, ומה אנחנו כן מאפשרים? קשיים תמיד יש. את הלמה לא, ואיך לא יסתדר לי, ואיך לא יבוא לי טוב, ורגע, והזמנים, והילדים, והבית, והעבודה. תמיד יש. תמיד יש. הבחירה והתיעדוף הוא שלנו בלבד, ואני חושבת שזה גם משהו שאנחנו נורא משקפות לילדים, שהכל אפשרי. הכל אפשרי, זה רק במה נבחר. והתיעדוף הוא אצלנו. הקשיים קיימים, ותמיד יהיו, כן? הם יתקלו בעוד המון, וגם אנחנו ניתקל בעוד המון. וזה רגע איפה אנחנו שמות את עצמנו, כאימהות, כי גם לעשות בחירה של ללמוד משעה 8 עד 10:30 בלילה, זו בחירה. באנו לדבר על דברים שלא מדברים עליהם מספיק. אז אני בשבוע שעבר הייתי באילת עם הילדים. עכשיו שירן, היא בדעה שצריך להפקיד אותם הרבה פעמים בשביל החופש שלנו. על שירן יש שם כזה שהיא מקרטסת את עצמה עוד בחדר הלידה. בטח, בצירים. בצירים. כן, בצירים אני כבר מתכננת את היעד הבא. חופשת לידה צריכה להיות חופשה. חופשה באופן כללי. חד משמעית, היא צריכה להיות חופשה. צריך לקחת את הילדים או לא לקחת את הילדים? תלוי איזה. תלוי איזה חופשה. חופשה זוגית או חופשה משפחתית. זה שני דברים שונים. כי כשאת נוסעת לחופשה משפחתית, כבר במיינד שלך את אומרת, טוב, אני בחופשה משפחתית, אני עם הילדים. את לא תעשי את אותה חופשה כשאת לבד עם יוחאי, נכון? את לא תעשי את אותה חופשה. כשאת הולכת עם הילדים, את תזי, את תסחבי, קרטיבים, לכלוכים, מגבונים, טיטולים, צידניות. את עצמך, את הזיעה, את החום, את הציוד. את תשבי בבריכה, תנפחי מצופים, גלגלי ים, נכון? את תעשי את כל זה. כשאת לבד עם יוחאי בנופש זוגי, אני יושבת עם הקוקטייל שלך. פרישק על הים. ברור, ובכיף שלך, ומשתזפת. ואין לחץ של ישנו צהריים שלא יהיו עייפים, אין את המד זמן הזה, אין את הלוז. רגע, אז אני רוצה לספר סיפור. במלחמה עם איראן, אני נסעתי עם קאי לאחד הנחלים, אנחנו גרים באזור מאוד מאוד יפה, ואמרתי, לא מעניין אותי אזעקות, לא אזעקות, אני הולכת איתו לנחל, אנחנו חייבים את העברור הזה. הילד שלי בן 3. ובאמצע הדרך תפסה אותנו אזעקה, עצרנו בקיבוץ חפציבה, קיבוץ ליד, ונתקענו שם במקלט אצל חברה שלי. עשינו מהלימון לימונדה, יצאנו, פתחנו צינור מים לילדים, היה ממש נחמד, ואז הגיעה קבוצה של אמהות שהן מחנכות בחינוך ביתי. עכשיו, א' זה גרם לי להסתכל עליהן, כאילו, גם בהערצה, אבל גם בסוג של קינה, כאילו, איך אני לא מצליחה להיות איתם שבועיים בבית מהבוקר עד הלילה, והן פשוט חיות את זה. אני אענה לך? זה לא הן, את יודעת. כאילו, הזיה. את רואה את עצמך עכשיו בחינוך ביתי? לא. גם אני לא. אבל אני לא מאמינה, שירני, שילד גם צריך להיות בגן עד 4. זה נראה לי פשוט המון. למה? את לא היית בגן עד 4? אני הייתי בגן עד 4.
תראי איזה מופלא יצאת. אני לא מבינה... גן רוסי עד 6 בערב, את יודעת. עד 6 בערב. לפעמים זה גם כולל מקלחת וארוחת ערב. מדהים. מדהים. זה סוג של בית ילדים בקיבוץ, רק עם לינה ביתית. לגמרי. אבל... ומה קורה לילדים האלה? אני לא חושבת, באמת, מור, אני באמת לא חושבת שהאימהות שלנו, או הדרך שבה אנחנו מגדלות את הילדים, זה בחינוך ביתי או בחינוך רגיל, זה מעיד האם מתאימה יותר טובה, או האם מתאימה פחות טובה. לא כל אחת היא אותו דבר, אנחנו לא יכולות להיות אותו דבר. אני לא בן אדם של חינוך ביתי, אני מאמינה במסגרות, אני מאמינה במסגרת. מה היית מציעה לי, בתור אימא שמסתכלת נגיד עלייך, ובאמת מעריצה את הדרך שבה את יודעת לשחרר מהילדים, למצוא לעצמך את הזמן הזוגי, לשריין לעצמך כל מיני דברים עם חברות, לבוא לקחת את הילדים באמת קצת לפני 4, את האיסורי המצפון האלה שאני כל הזמן הולכת איתם, שאני לא מספיק איתם, אם אני לא מספיק בעבודה, אז כל הזמן יש לי, ואת כאילו בן אדם כזה, את פשוט חיה את החיים. אני אגיד לך מה בעצם מוביל אותי הרבה פעמים, ואני חושבת שאולי זה בגלל שהפכתי להיות אימא נורא צעירה, כבר בגיל 23, ובאמת, כל הזמן הייתי אומרת, הילדים הם החיים שלי, חד משמעית, הם החיים שלי, אבל הם לא כל החיים שלי. ואני כל הזמן גם אומרת לך את זה, הם לא כל החיים, מתישהו, הנוכחות שלך היא לא תהיה אצלם ב100%. הם יגדלו והם יעשו והם ילכו וחברים, ואני גם חווה את זה עכשיו, גם עם הגדול שלי, גם עם עידו. הוא הולך וחברים וחברה ובילויים, ובאיזשהו מקום הנוכחות שלי, לזמן של 100% שאת מצפה שיהיה לך עם הילדים, הוא כבר לא קיים. הוא לא יכול להיות קיים. ובסוף מה, את רוצה למצוא את עצמך? קמה בבוקר ומתחילה לבנות את חייך, למה זה לא יכול להיות לצד הדברים האלה? אם את תסגרי משהו עם חברה או שאת תלכי להתאמן, זה יהפוך אותך למשהו פחות טוב? להפך, אנחנו כל הזמן מדברות על מודל ושיקוף. את צריכה להיות מודל לבחירה בעצמי. אני בוחרת גם בעצמי. אני יכולה לתת גם לכם, ואני יכולה לתת גם לעצמי, כי כשאת תעשירי את עצמך, את גם תעשירי אותם. זו הדעה שלי. כשאני בוחרת לצאת לאימון, זה מבחינתי, על לבחור רגע, לתת לעצמי את השעה הזאת. מגיע לי. אבל גם היה יום שאת... מגיע לי. סגרת לעצמך חופשה לך וליעקב. את יודעת כמה פעמים אנחנו סוגרים, ואז רק חושבים כאילו איפה אנחנו נשים אותם? זה מסתדר. חבל שאין פנסיון, כמו שיש פנסיון לכלבים, פנסיון לילדים. את יודעת כמה פעמים אני שואלת את אורלי הגננת? למה היא לא עובדת בשישי שבת? זה סטארט-אפ עולמי. זה סטארט-אפ. שישי שבת, תחשבי גן. זה סטארט-אפ. שישי שבת. גן שישי שבת? מי לא יבוא לגן בשישי שבת? מי לא ישלח את הילד שלו בשבת לכמה שעות? לגמרי. מספיק ללכת לים, שעה-שעתיים לחזור, לא צריך... אפילו לשתות קפה בשקט, זה גם בסדר. בדיוק, לבוא בסבבה, בכיף. את זוכרת את הסיפור שסיפרת לי, שנבו עבר מהסבתא שלו אל הגיסה שלו. החבילה עוברת. לא, זה לגמרי חבילה עוברת. אבל רגע, בואי נדייק שנייה. הוא עובר בתוך המשפחה. הוא לא עובר אצל זרים. הוא לא עובר לחברים, את אומרת. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. אם הוא עובר בין הסבתא לדוד שלו, לדודה שלו, ואז חוזר לסבתא השנייה... כל זה ביומיים, ב-48 שעות, שירן. אז מה, אבל זה משפחה שלמה שמתגייסת עבור ילד אחד. מה רע בזה? מה רע בזה? יש ילד אחד שמפעיל 5 מבוגרים. אני גאה בך. גאה ביכולת הזאת שלך. להגיד, באמת... גם אני חשובה כאן. אבל אני אשים רגע את הצחוק בצד, ואני באמת אגיד שבאמת יותר קל לעשות את זה, כשיש לך מעטפת טובה ובאמת מאפשרת. כי כשאני יודעת, אם אני סוגרת משהו, יהיה מי שישמור או מי שיעשה, זה לא מובן מאליו. זה ממש לא מובן מאליו, אני מאוד מודה על זה המון. אבל גם בתקופות שלא הייתה לי את העזרה הזאת, אז אני הייתי יוצאת להתאמן בשעה 9 בערב, והייתי סוגרת נופשים לעצמי עם חברה בשישי שבת, שזה לא יהיה על חשבון גן, או שלא יהיה, ועוד פעם, זה מה שמחזיר אותנו לבחירה. תמיד אפשר לעשות. תמיד. ואני חושבת, חשוב לי גם להדגיש את זה נורא, כי מספיק שמישהו אחת תשמע את זה, וזה יעשה לה איזה משהו, לבחור בעצמך זה לא רע. להפך, לבחור בעצמך
זה להשאיר את עצמך בכוחות, זה להשאיר את עצמך במצב רוח, זה להשאיר את עצמך עם ראש מעל המים, כי האינטנסיביות שלנו היא קשוחה. האינטנסיביות בהורות היא משהו שלא מדברים עליו. אני כאילו, יצא שמישהו אמר לי כזה, איזה חמודים אתם? כי אמרתי, זה התחיל כי אמרתי, וואי, לא ראיתי את הילדים כל היום. אז מישהו אמר לי, מישהו שאני מכירה, אמר לי, איזה חמודים אתם ההורים. כאילו, לפעמים אתם לא סובלים אותם, לא בא לכם עליהם, אבל אתם מדברים ככה. כמה פעמים אנחנו צוחקות על זה בעבודה, שמי שלא אמרה פעם אחת, וואי, לא סובלת אותם, היא שקרנית. שקרנית. אני בטוחה שבזמן השבועיים מלחמה, אין אימא במדינת ישראל שלא אמרה, וואו, קחו אותה ממני עכשיו. עכשיו. אין. וואו. אין, ומי שתגיד שהיא לא אמרה את זה, מתכון לאי שפיות. שקרנית, חד משמעית. מתכון לאי שפיות, הזקות. ואת עוד חושבת על חינוך ביתי, בואי. כי אני תהיתי איך הן עושות את זה, זה באמת דברים... זה באמת אופי. אגב, באמת יש כמה דברים שלקחתי מהן, זאת אומרת, יש כמה תובנות שלקחתי, נגיד לשחרר את הפרודוקטיביות, יש אימהות בחינוך ביתי, פחות משחררות את החלק הזה בפרודוקטיביות, אז נזרום עם היום, אז לא נקום בשעה, ואולי לא נספיק את כל מה שרצינו. So what? כאילו, הכל בסדר. אתה יודעת, זה אפשר גם לא בחינוך ביתי. זה ברמת המיינדסט, זה מה שאני אומרת, זה ברמת הלשחרר. זה אצלנו, או במקרה אצלך, או אצלי, איזשהו משהו שאנחנו בונות. חייבים להספיק. אנחנו בונות. אני יכולה להגיד לך שאני את השחרור שלי בוחרת מתי כן ומתי לא. את המלחמות שלי אני בוחרת מתי כן ומתי לא. אני יכולה לתת דוגמה לנבו, שהוא עכשיו לא מוכן בשום פנים ואופן לנעול סנדלים. מבחינתי שכל הקיץ ילך עם גרביים ונעלי ספורט. אין שום בעיה, גם לי לא מפריע. אין לי שום בעיה עם זה. אני לא אלחם איתו. על דברים שהם לא עקרונות. אז הוא יבוא הביתה, הוא יחלוץ את הנעליים, יעבר את הכפות רגליים. האם זה מה ששווה לי עכשיו שיערס לי הבוקר? לא. אני אומרת שעל הדברים האקוטיים, שהם באמת חשובים, שהם באמת יביאו אותך לאיזושהי נקודה שבה את אומרת, הילד צריך לדעת את זה, הוא חייב לדעת את זה, תילחמי. אבל על סנדלים, פחות. לא. זו דעתי. או שאורי הייתה בגן. זה מה שנקרא, לבחור את המלחמות. טוטו עם פוטר. זה מה שעושה לה שמח בלב, תלכי עם טוטו ופוטר. אז בהתחלה היה לי קצת מוזר. ואמרתי, מה, ילדה תלך עם פוטר וטוטו וקשתיות וצמידים, והייתה הולכת פעם מאלזה, פעם מחיפושית, פעם אין ספור תחפושות, היא הייתה הולכת בבוקר כל יום דמות אחרת. ואז אמרתי לעצמי, זה הכיף שלה, היא קמה בבוקר, בא לה להיות חיפושית, אז היא תהיה חיפושית. וואי, זה הכי להיות ילדה. ובכיף שלה, ואגב, היא הכניסה את הטרנד לגן, וכולם אחריה הגיעו עם פוטר וטוטו, ופתאום היא כבר לא יוניק, היא כבר חלק מכולם, כולם כבר מתלבשים עם פוטר וטוטו, וכל הבנות מגיעות ככה לגן, וזה סבבה, ופה זה גם השחרור הזה. כי את מכירה אותי, ואת יודעת שנגיד הלבוש וזה, זה קצת משהו שאצלי מאוד האסתטיקה. האסתטיקה מאוד חשובה לך. ושם שחררתי. ושם שחררתי. הייתי אומרת, טוב, זה הכיף שלה. אז אם הכיף של קאי, למשל, זה לבוא הביתה ולהוציא את המשחקים שלו, ולפזר אותם, וליהנות איתם, אז אני חושבת שההגבלה רגע... להגיד, רגע, וואי, אבל הבית, וזה... יש לפזר אותם, ויש לזרוק אותם, ולשבור אותם. נכון, ולהרביץ איתם לאחותו, גם כאלה יש, אבל זה בדיוק מסוג הדברים שדיברתי עליהם מקודם, שאמרתי, אני למדתי גישה. אני לא למדתי מה עושים בפרקטיקה, אני לא למדתי מה עושים באמת, כשעכשיו קוראת לי סיטואציה שבה שניהם מתחילים להשתולל בפארק, אני כאילו חסרת אונים מול מלא אנשים שאני מכירה, זה מבייש אותך בחוץ? זה מביך אותי מאוד. באמת? את יודעת שמעולם לא הייתי מובכת לחנך את הילדים שלי בחוץ? מעולם. איך אני אחנך אותם ששניהם צורכים ומאבדים שליטה? אבל חלק מהעניין זה גם חינוך בחוץ. ילד צועק, ילד בוכה. ילד מתעקש, ילד בוחר את עכשיו לעשות לך את המוות, ואיפה את כבן אדם מבוגר שצריך לעמוד רגע, ולהחזיק את כל הדבר הזה. כי בסוף ההחלטה ומה יקרה מהרגע שהוא מתפרץ וצועק ובוכה, היא שלך. את תחליטי לאן זה ילך. האם עכשיו אני קוטעת את זה? האם עכשיו אני נותנת לזה יד ומאפשרת לדבר הזה עוד יותר להחריף ולהחמיר? או האם אני מאפשרת לו רגע תצעק, אתה בחוץ? אז היה יום שבאמת, כמו שאמרתי מקודם, שאני לוקחת ממך את הפרקטיקה. היה יום שהוא באמת השתולל בפארק, גם לא הקשיב לי, גם התנהג בזלזול, באמת, מזעזע.
הרגשתי כפיות טובה. אבל אמרתי, אני אפסיד, וגם אתה תפסיד. ואני זוכרת שאת זה את לימדת אותי. אני מעלה אותם לאוטו, ואני מסבירה להם. אם אני לא נהנית, ואם אני צריכה להיות פה, להתעסק בכל השאר מסביב, תגמרו לי את האנרגיות על כל הדבר הזה, אז לא נלך, הכל בסדר. תעלו לאוטו, נלך הביתה. לא יהיה בילוי, אתם תפסידו מזה, לא יהיה בילוי. זה דברים שלמדתי ממך. אגב, כי אני הייתי אומרת, לא, כשהם ייהנו, כבר באנו לפה, כבר עשינו את המאמץ, כבר ארגנו תיקים, אנחנו כבר פה חם לנו. עד שהגענו... אבל בזה הרבה הורים נופלים, בהתייאשות הזו. ואת היית אומרת לי, לא, זאת הלמידה הכי טובה. אתם תתנהגו ככה, אתם תפסידו, אני אפסיד גם, אבל גם אתם. כי מי שבוחר להרוויח, מרוויח, ומי שבוחר להפסיד, מפסיד. ומה ההפסד הזה? כי כשאת יוצאת איתה מהבית וכבר יצאת והשקעת וכבר הבאת את כל המשאבים של עצמך והוצאת אותה מהבית, ואז פתאום קורה דבר כזה ואת אומרת כפיות טובה. הם לא רואים את זה כפיות טובה. ברור, הם ילדים. אבל... ברור. ואגב, זה גם משהו שהרבה הורים לא מדברים עליו, שהרבה יש לנו את התחושה הזאת. מה אני עושה בשבילם כל כך הרבה, וככה הם מתנהגים אליי? נכון. זה נראה להם הגיוני? להם זה נראה הגיוני. אתה כועס על ילד על עצם היותו ילד? הוא ילד. זה התפקיד שלו. את סיפרת לי שלפעמים את אומרת, וואי, גיל 2 הנורא, אבל על מה הוא כאילו מתעקש? על מה? לא, כי הם מתעקשים על דברים שאין בהם היגיון, היא רוצה ללכת לגן איזה היגיון יש לילד בן 2? אין לו היגיון. חד משמעית, אין לו היגיון. כמה פעמים דיברנו על זה. שאצלי, גיל 2 הנורא לא קיים. אני לא, באמת, הדביקו לזה איזשהו טייטל, גיל 2 הנורא, מה נורא בו? הילד גדל, הוא נורא, שירן, הוא נורא. אבל מה זה נורא? נורא, כי הוא קם בבוקר, ילד בן 2, עם דעה, עם רצון להביע את עצמו, הוא פתאום התחיל לדבר, הוא פתאום התחיל להיות יותר עצמאי, הוא פתאום התחיל לבטא את עצמו. אז מה, נחבא אותו? נגיד לו, רגע, עכשיו אתה בגיל 2, הנורא, תעצור, לא מקובל עליי, תחזור להיות ילד פלס. הוא לא יכול לחזור להיות ילד פלס. זה לא יקרה. זה ההתעצבות שלו עכשיו בגיל 2. ואני יכולה להגיד לך שהייתה תקופה שנבוא, דפק את הראש בחלון. כל יום הוא היה הולך לויטרינה בסלון, ודפק את הראש. מה היית עושה? מה הייתי עושה? הייתי אומרת לו, נבוא, כשיכאב לך ותפסיק, אני פה. כל הזמן הייתי מזכירה לו, אני פה. לא עשיתי מזה, וואי, הוא דפק את הראש, אוי ואבוי, לא. דפקת את הראש, הבנת שזה כואב, אתה תעצור. ככל שתעצימי יותר, זה יהיה מועצם אצלו יותר. זה הכל בסוף, זה מה שהרבה לא מבינים. זה הכל אצלנו. בסוף, מה הילדים שלנו? היום אנחנו אנשים מבוגרים, נכון? לא סתם אומרים, אדם הוא נוף מולדתו. את חונכת, ויש לך את הערכים שלך ואת העקרונות שלך, מההורים שלך, שהשרישו את זה בך. אבל יש לי עוד משהו מעניין, את יודעת? השרישו בך כל כך הרבה דברים, אנחנו משרישות בילדים שלנו. חד משמעית. המון דברים. אבל יש עוד משהו מאוד חשוב, שגם דברים שלקחתי מהבית, אבל את יודעת, שירני, יש גם דברים שבחרתי לא לקחת מהבית. גם אצלי. ברור. יש דברים שבחרתי. אבל ה-DNA שלך והשורשים שלך... מורכב מהרבה, אבל... אבל זה דברים שאני יכולה להגיד לך על עצמי, שיש דברים שגדלתי עליהם בבית. אני שמחה שגדלתי עליהם בבית. הרבה ערכים והרבה עקרונות והרבה דברים שאני אומרת לעצמי, היום זה בנה אותי להיות האדם שאני. כמובן שאנחנו משתנים והכל דינמי, ואנחנו מתבגרים, ומה שהיית בגיל 20 זה לא גיל 30, ומה שהיית בת 16 זה לא גיל 20. אנחנו משתנות, וזה בסדר. אבל ה-DNA, השורשים שלך, הם מבית. וזה תמיד יהיה ככה. גם אני, כשאני מגדלת היום את הילדים שלי, אני יודעת שאני מקנה להם שורשים. אני מקנה להם את הארגז כלים הזה. מה הם יבחרו להכניס בתוכו ולהשאיר אותו עוד, זה שלהם. זה שלהם, אבל את הבסיס ואת הארגז הזה, הם יקבלו ממני. אני כל הזמן אומרת לעידו ואורי, ונבוא עוד קטן, אבל הוא עדיין גם שומע את זה ממני, שהעבודה הכי קשה שלי בתור אמא, זה ללמד אותם להיות בני אדם. וזו עבודה שהרבה פעמים היו אומרים לי, אבל למה את מתעקשת איתנו על זה? יודעת מה הייתי עונה להם? כשאתם תגדלו יהיה לכם קל. כשאתם תגדלו, אתם לא תצטרכו להתמודד עם הרבה דברים שיש אנשים שלא מלמדים אותם, ופתאום הם נתקלים בזה, ואז הם צריכים ללמוד את זה.
מה שאתם תלמדו היום, ומה שאתם תרוויחו היום, ואני כל הזמן משתמשת במילה להרוויח, כל מה שאתם תרוויחו היום... יודעת איך זה נקרא? בשפה המקצועית, זה כלים לחיים. חד משמעית כלים זה לחיים. זה כלים לחיים. הרבה פעמים, ואת יודעת שהיו לי סיטואציות עם מידו קשות, של התמודדויות כאלה ואחרות ברמה החברתית, ברמת בית הספר, ברמת הזה, כי כשיש לך ילד עם אינטליגנציה רגשית גבוהה ועם רגישות יתר, לגמרי. יש הרבה התמודדות, וכמה פעמים, ושמעת הרבה שיחות שלי איתו, כמה פעמים, פשוט החלטתי לתת לו רגע להתמודד. אני יכולה לפתור לך הכל. חד משמעית. הכל אני יכולה לפתור לך. אני יכולה להיות המטה קסמים הזה שפשוט מגיע ופותר לך הכל. מה זה ייתן לך? מה שאנשים לא יודעים, באמת, זה שחוסן נפשי נבנה על ידי זה שאנחנו נותנים לילדים שלנו את העצמאות הזאת, ואנחנו כאילו עושים דברים בשבילם. חייב לתת להם. זה באמת מכוונה טובה, אנחנו רוצים לבשל להם, יש לנו את הרצון לתת להם ולפנק אותם ולעשות בשבילם, אבל יש פה למידה שחבל שתתפספס, והיא גם קשורה לבריאות נפשית, לחוסן נפשי, ואת זה חשוב לי שאנשים יבינו, שברגע שאנחנו נותנים לילדים שלנו את הכוח לקבל החלטות בבית, להיות חלק מהעזרה, לעשות דברים בעצמם, לא לוותר להם. את יודעת שאני בארוחות ערב נותנת לנבו לערוך את השולחן. וזה דברים הקטנים. הדברים הקטנים האלה. וכבר הוא יודע, כשאנחנו מכינים ארוחת ערב, אז הוא כבר בא לעזור לך, הוא כבר יודע, לעזור לך, אז אני אומרת לו, כן, תניח את הכוסות בשולחן, תיקח סכו"ם, תיקח כוסות, גם אני אומרת לו מה הוא לוקח. לקח את הכוסות, תיקח את הכוסות, תניח על השולחן, תיקח את הסכו"ם, תניח על השולחן, קח את הצלחות, תניח על השולחן. אני באמת מאמינה שלמידה של ילד היא תוך כדי, אם אני אשב איתו עכשיו על שולחן בכיסא, ואני אגיד לו, טוב, עכשיו אנחנו לומדים מה זה מזלג, כפית וסכין. ולעשות את זה נורא מונוטוני ונורא הוראתי, לא, זה צריך להיות... אני פחות מתחברת לזה. זה צריך להיות מודלינג. אני מאוד מאמינה בלימוד חווייתי, וזה גם דרך המיומנויות האלה, שתוך כדי בבית, ביום-יום, אנחנו מלמדות אותם. כשאת יוצאת עם קאי ונאיה החוצה, והעלית על זה ריל מאוד מאוד יפה באינסטגרם, שכמה הדברים הפשוטים, החצר משחקים הפשוטה הזאת, בחוץ, פשוט בחוץ. כי אני חייבת, אז את יודעת, אני חייבת לספר על זה משהו. כמה אנחנו לא נהנים לפעמים מהדברים הפשוטים, של לתת עם הילד רגע למרחב הפתוח הזה, זה עולם. לא צריך עכשיו את כל התפאורה הזאת, הכל בסדר. אני הייתי ילדה, קודם כל יש לי ילדה שמאוד דומה לי. אני הייתי ילדה, אגב גם לך, שתורי. כן, שאנחנו גם. עם ADHD. אותו דבר. ב-ADHD אתה מקבל הרבה מתנות, אתה אדם מאוד סקרן, אתה אדם מאוד יצירתי. מאוד ורבלי. מאוד ורבלי, החושים שלך, הכל עובד אבל כל כך חזק. כל כך אקסטרים. לגמרי, שזה בא עם חסרונות. קשה לך קצת עם גבולות, עם מסגרות, לפעמים עם מקומות או מאדם, או אינטראקציות עם אנשים, זה משהו שיכול קצת להעייף אותך, כי הכל אצלך, החושים אצלך מאוד מחודדים. והילדה שלי, שלא יושבת, אפילו את 7 דקות מול הטלוויזיה. 7 דקות מול הטלוויזיה. לקחתי אותה לנחל, ליד הבית, והיא ישבה עם חטיף, איזה 25 דקות, בשקט, כשאין כלום מול, סך הכל עצים, ציפורים, כאילו נוף הכי טבעי בעולם, אבל הילדה שלי, הראתה לי, שאני חשבתי שאין לה את הפונקציה הזאת בכלל של לשבת, אוקיי? חשבתי שאין לה את הפונקציה הזאת. לא קיים. היא אוכלת בעמידה, היא אוכלת תוך כדי שהיא מטיילת עם האוכל, כן. היא... מוכר. והיא ישבה במקום פתוח, בשקט. וכנראה זה כל מה שהילדים האלה צריכים. דווקא פחות גירויים, פחות עומס, פחות אנשים. אני גם מרגישה את זה, ואני גם מרגישה את זה הרבה פעמים שאני כן עושה את ההתאמות להורי, כי אני מבינה אותה. ויותר קל להורים להתנהל כשהם מבינים מה באמת. באמת להבין רגע את ההתמודדות. אני יודעת מה ההתמודדות שלה, כי אני התמודדתי עם זה בעצמי. אני לא יכולה לבוא ולכעוס עליה,
או לגעור בה, או לתת לה איזושהי הערה. או לצפות שהיא תשב כל כך הרבה שעות בבית ספר. אחרי 8 שעות שאת בבית ספר, כביכול. כמה זה קשה לבוא אחר כך הביתה. ולא לכולם זה מתאים. ברור. בגלל זה הרבה פעמים כשהיא בוחרת לא ללכת לחוג, או לא לעשות איזשהו משהו שמבחינתה הוא עומס, אני לא דוחקת אותה לזה. כי היא תעשה כשהיא תרצה. כי אני יודעת מה הקושי שאיתו היא מתמודדת. וזה בדיוק ההתאמה הזאת, וזה בדיוק הרגע להבין מה מתאים יותר ומה מתאים פחות. את זוכרת שאני כל הזמן צוחקת שאורי הולכת לחוגים ופורשת? כן, אז זהו, בדיוק רציתי לדבר איתך על זה. הולכת לחוגים ופורשת. השאלה אם אני מסכימה איתך בנושא הזה של לאפשר לה את השקט שהיא צריכה אותו אחרי הלימודים. היא צריכה אותו. או כן להתעקש איתה, שתלך לפחות פעמיים בשבוע. כשזה בא ממנה, בשמחה רבה. ואם זה לא יבוא ממנה? אז זו שאלה. היא כבר ילדה בת 10, יודעת מה מתאים לה. אם אני אשים אותה בחוג, וזה יעשה לה יותר החמרה בהרגשה שלה, מה עשיתי בזה? אז להגיד שהיא בחוג? להגיד שהיא הולכת פעמיים בשבוע לחוג, מ-4 עד 6 בשביל להגיד שהילדה בחוג? לא. אני רוצה שבסוף היא תלמד שההתמדה היא חשובה. שגם אם לא אבל יש דברים אחרים שהיא מתמידה. היא לא חייבת להיות בחוג בשביל ללמוד להתמיד. ללמוד להתמיד זה לא בהכרח ללכת לחוג. יש לה את אח שלה הגדול, שהוא מודלינג לפרפקציוניזם. לגמרי. התמדה. ספורטאי מצטיין. בואי, כל הזמן אני אומרת, עידו גרמניה ואורי מדינת עולם שלישי. זה 2 ילדים שונים לגמרי. ומה שמותם לו, זה מותם לו, ומה שמותם לה, מותם לה. וזה בסדר. אני ניסיתי, וברצון שלה, כל חוג שהיא רצתה, היא נרשמה. וכשהיא חזרה ואמרה, אני לא אהבתי את החוג הזה, לא מתאים לי החוג הזה. ואז אמרתי לה, טוב, אז התחביב שלך, שימי לב, במה את כן מתמידה? את הולכת לחוגים ופורשת. איזו התמדה נהדרת, נכון? ללכת לחוג ולפרוש, וללכת לחוג, ואז אני רודפת אחרי זיכויים, ואז אני רודפת אחרי הכסף שלי בחזרה. ואז מה קורה? היא מתמידה בלפרוש. היא מתמידה בלפרוש מחוגים. זו התמדה שלה, אז את מבינה שהתמדה לא חייבת להיות דוגמה פשוטה לאיך התמדה גם בפן אחר. אני הייתי רוצה, אבל שאורי תבין שלא מוותרים לה כזה בקלות. היא יודעת שלא מוותרים לה כזה בקלות, ואת יודעת גם מה היא יותר יודעת? שהיא לא צריכה לוותר לעצמה בקלות. ולוותר לעצמך זה יותר ממה שאני אוותר לך. כשהילדים יוותרו על עצמם, זה מבחינתי יותר קשה ממה שאני אוותר עליהם. וזה מה שאני מלמדת אותם. והרבה פעמים זה באמת, זה קשה, זה סזיפי, זה לא פשוט. זה עבודה. זה עבודה, ואני יכולה לומר שהילדים שלי זה ילדים שעברו, וזה ילדים שעוד יעברו, והם באמת חיים באיזושהי קונסטלציה אחרת מילדים אחרים. אז הייתי רוצה שתספרי קצת באמת על המשפחה שלך, כי המשפחה של שירן היא מאוד מיוחדת, היא היום משפחה משולבת, מורכבת הרבה ענפים. מהרבה ענפים, היא עשתה לא מזמן עבודת שורשים של עידו. כמה צחקנו? וואו, כמה ענפים. פתאום מלא ענפים. נהיינו משפחה גדולה. ופתאום המשפחה הגרעינית היא מורחבת. וואי, אבל נבובו הוא באמת פרי אהבה חדש, והוא נולד למשפחה. וואי, נבו אדיב הוא הדבר באמת הכי מדהים, גם יעקב כמובן, שהוא הדבר, תכף אני אספר ככה באיזה קונסטלציה הילדים שלי חיים, ובאמת עידו ואורי בעצם היו בני 8 ו5 כשאני התגרשתי. העליתי על זה פוסט בדיוק לפני שבוע, נכון. שמדבר על לבחור בטוב. וקיבלתי על זה הרבה תגובות, שלא תמיד גירושים הם אפי. לא תמיד מסתיימים ביפה, ולא תמיד יש את הצד הזה שהוא מתפשר, וכן יש את המלחמות, וכן יש את האיכס בדבר הזה. אני חושבת שאפילו לרוב. לרוב, נכון, לרוב. כי אני אגיד לך מה אנשים לא מבינים. הורים לא מתגרשים, וגם כתבתי את זה. הורים באמת לא מתגרשים, בני זוג מתגרשים. כשאתם 2 אנשים בוגרים, הבאתם ילדים לעולם, יש עליהם אחריות. גם אם אנחנו לא מסתדרים, יש פה נפשות שהם הילדים האלה, ואני באופן אישי, ואני אדבר רק בשם עצמי,
שלי הייתה את הבחירה מראש, שעידו ואורי לעולם ובחיים לא יחיו תחת אש. לא יקרה. אבל לא תמיד יש לך יכולת בחירה על הדבר הזה. אבל וכשזה לא מסתדר... גם אם זה בא על חשבוני בהרבה דברים, וזה בא על חשבוני לפעמים בהרבה דברים, באי הסכמות, בכאלה ואחרים, אבל בסוף אי אפשר לתת לילדים האלה לחוות. במלחמה. כן. זה דבר שאני הבטחתי לעצמי שלא משנה מה, עידו ואורי יגדלו בתחושה שגם אם אבא ואמא שלהם נפרדו, זה לא אומר שהם נפרדו כהורים. ואת יודעת... אבל מה שאת הרבה נוכחת איתי. ואני ואבא שלהם נוכחים איתם בהכל. לא מזמן הייתה לי עידו בר מצווה. נכון? נכון. בר מצווה. אני החלטתי שאני עושה בר מצווה לעידו. ואבא שלו ואני נורא שונים. באופי, במחשבה, בהכל. באיך שאנחנו כבני אדם ואנשים. את מאוד אוהבת. כן, אני מאוד, את מכירה אותי, אני מאוד אוהבת הכל. מאוד חמה. כמו שצריך, וכמו שהכל מדויק, ואין חיפופים. וכמויות של אוכל, כן, והגזמות. הגזמות. הייתה מישהי שעשתה מופלטות טריות במקום. כי שירן לא הייתה מוכנה. ברור, אני אביא מישהי שתכין לי יום לפני, ואני אביא, לא יום לפני, ומה אם זה באותו בוקר? זה לא אותו בוקר, כי תכין את זה יום לפני, והיא תקפיא, והיא תפשיר. אני רוצה שהם יאכלו חם במקום. יש לילד שלי בר מצווה פעם אחת בחיים. והגרוש שלו הוא בן אדם יותר צנוע. נכון, יותר פשוט. והבחירות שלו הן אחרות. שאגב, גם אני כזאת, אז זה לא שזה משהו רע, רק... אז אני מבחינתי, כשאני החלטתי, ואני בכוונה נותנת את הדוגמה על הבר מצווה, כי כל הנוכחים שהיו, ראו מודל אחר של משפחה. שבעצם שתי משפחות. כי גם אבא שלהם התחתן, וגם אני התחתנתי בפרק ב' בחיי עם עוד ילד, ופתאום כשזה היה בפנים, שפתאום ראו את השילוב בין שתי המשפחות האלה, ואיך הגרוש שלי עם בעלי, ואיך בעלי עם הילדים, ופתאום ההבנה הזאת שזה יכול להיות בסדר. אבל אם... אני רגע אדבר רק בשם עצמי, כי בהתחלה זה לא היה כזה פשוט. לבנות את זה בסדר זה מאוד קשה. זה לא שאני באה נכון. ואני רוצה לצייר פה עכשיו איזושהי תמונה. זה לקח זמן. התגרשנו בסבבה והכל טוב וזה וזה וזה. לא, השנה הראשונה מאוד מאתגרת. על להבין רגע שיש שתי בתים, להבין רגע איפה אנחנו גם כהורים. מתחילים להסתדר מחדש. להסתדר מחדש, ופתאום יש לילדים שני בתים שהם צריכים להסתגל אליהם. יש את הבית של אמא, יש את הבית של אבא, יש לי את החדר אצל אמא, יש לי את החדר אצל אבא. האחריות שפתאום על הכתפיים של הילדים, זה משהו שלא הרבה מדברים עליהם. הילדים לוקחים המון אחריות בגירושים, כי כשהם הולכים נכון. לישון אצל אבא שלהם, הם צריכים לקחת ציוד, והם צריכים להחזיר את הציוד. ואני לא אשכח שעידו אמר לי, אמא, אין לי כוח לזה, להיות אחראי כל פעם לקחת ולהחזיר. והוא גם שכח את זה כמה בדברים, והיה צריך לקפוץ לקחת, כי מזל שאתם גרים באמת בעיר סמוכה, כי זה היה מאוד קשה, ההתנהלות הזאת. כי הוא היה צריך את זה ליום למחרת ללימודים. אבל גם אני וגם אבא שלו היינו מבינים את זה, שכמה אחריות יכולה להיות עליהם. בסוף זה ילד בן 8 וילדה בת 5. כמה אנחנו יכולים לתת להם את האחריות? אז באיזשהו מקום האחריות גם היא אצלנו, כי אם הילד צריך ללכת עם ציוד לבית הספר, אני צריכה לדאוג שיהיה לו ציוד, וגם אתה צריך לדאוג שיהיה לו את הציוד. אז בוא נעשה את זה ביחד, שלא יקרה מצב שהוא יגיע לבית ספר ולא יהיה לו ציוד. זה לא יקרה. וזה לא יקרה מבחינתי, גם אם זה בא על חשבוני, בלצאת, בלקחת, בלהביא ולהחזיר, כי אני מבחינתי, הילדים שלי, בשנה הראשונה, זה היה אקוטי מבחינתי, לתת להם מענה הרבה יותר עוטף ותומך ומכיל ומאפשר ומתגמש, וגם אם זה על חשבוני. זה במיוחד לבנות את הקרקע הזאת, אחרי גירושים זה מאוד מאוד קשה. אז מאוד. יש לי באמת כמה מסקנות שאני זוכרת שאנחנו דיברנו עליהן ביחד. אחת המסקנות, אחת התובנות אולי שהגעת אליהן בגירושים, זה שקיבלת החלטה, אני לא מדברת על אבא שלכם. על אבא שלכם. בחיים לא. כל מה שיש ביני לבינו,
זה רק ביני ובינו. זה רק ביני לבינו. עכשיו, היו הרבה דברים שקרו לאורך הדרך, והם היו חשופים אליהם, והם באו ושאלו שאלות, ולמרות זאת סגרת ואמרת, שומעים? לא יקרה. זה ביני לבין אבא שלכם? אנחנו ילדים גדולים, אנחנו נפתור את זה, ולא הכנסת אותם לתוך הדבר הזה, והיו, כי היו. זה לא היה בהתחלה. אני שוב אומרת, ההתחלה הייתה נורא קשה. אני חושבת שגם ההסתגלות, פתאום לסטטוס החדש הזה, שאת עוברת לבית עם 2 ילדים, שפתאום כל האחריות היא אצלך. ואני, כשהתגרשתי, אני זוכרת שהטיפ הכי טוב שקיבלתי, זה, תחשבי שאת גם אמא וגם אבא. כי כשאת עוברת לגור עם הילדים שלך לבד בבית, את הרבה פעמים תהיי גם אמא וגם אבא. וברגע שתביני את זה ותבואי לזה מוכנה, זה לא יתסכל אותך. אז מה היית ממליצה באמת לאישה שעוברת כרגע משבר גירושים? אני חושבת שהטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת, זה לא להתייאש. ולא לרחם על עצמך אף פעם. ותמיד לזכור, באמת, שהתקופה הזאת עוברת. ואם את לא תחזקי את עצמך, אם זה באמת במענה טיפולי, או חברי, או משפחה, או כל דבר שאת יכולה להאחז בו, בשביל לצלוח את המשבר הזה, תעשי. לא לשכוח את עצמך בדרך אף פעם. זה עוד משהו שאמרת לי, לבחור בעצמך. תמיד לבחור בעצמך. וזה לא אומר שאם את בוחרת בעצמך, את לא אוהבת את הילדים שלך, ואת לא רוצה טוב לילדים שלך. ובואי, אני אגיד לך את זה הכי פתוח, לפרק משפחה זה הדבר הכי קשה בעולם. הכי קשה בעולם. אין דבר יותר קשה מלפרק בית. אין יותר קשה. ואני עם אבא שלהם הייתי לא מעט שנים, זה 16 שנה, זה חצי חיים. ולפעמים אמרו לי, וואי, לא רואים שאתם גרושים. מה זה לא רואים שאתם גרושים? כי מה, צריך לשבת ביחד ולהיות אויבים? הרי פירקנו, כי זה לא יסתדר. מה יעזור לי ומה ייתן לי? אני מדברת רק בשם עצמי, כן? כי כל מקרה הוא לגופו. מה ייתן לי לריב איתך עוד 5 שנה, 2, 10? מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי? עצבים, חוסר שקט, התעסקות מיותרת בטפל. כי בסוף להתעסק במלחמה, היא משפיעה עליי, היא משפיעה על הילדים. אבל אין לפעמים את הברירה הזאת, הרי אנשים מגיעים לבתי משפט, ולא תמיד יש הסכמות לגבי הילדים. כל מקרה לגופו, וגם שכל לגבי רכוש. נכון, אבל שכל מקרה לגופו, היו לי הרבה ויתורים בגירושים. אז אני זוכרת, אז אני זוכרת שאני רוצה להגיד שאת אמרת לי, פשוט תבני על עצמך. נכון. ותוותרי. אם צריך לוותר בשביל הבריאות הנפשית שלי, בשביל השקט שלי, בשביל לגדל את הילדים שלי בבית מאושר. הנפש שלי לא שווה שום כסף שבעולם. כי יכולתי בכל שלב להגיד, טוב, אני בכל הכוח, בתי משפט, טה. אני עם עצמי, הדבר הראשון שעבר לי בראש, שאני את הכסף הזה, של המלחמה הזאת, שנקראת מלחמת הגירושים, משקיעה בילדים שלי. את האנרגיה הזאת, את הדברים, ולפתח מחדש, ולא בבתי משפט, ולא בשנים מייגעות ועצובות וקשות, ובגלל זה פתחתי בפרק ב' בחיים שלי, ממקום נקי, ומאפשר, כי אם הייתי עדיין במלחמה הזאת, מור, לא הייתי יכולה לבנות פרק ב' עם יעקב בחיים. אז מה באמת היית ממליצה לאמא שצריכה להמשיך לתפקד, ולהיות שם בשביל הילדים שלה, ועכשיו להתחיל להבין בביטוחים. זה להבין בהכל. בטסטים. זה להבין שאת אמא ואבא לכל דבר, כן? בדברים שאולי לא התעסקנו בהם בתור אמאות, נשים, לא יודעת. אבל אני יכולה להגיד לך שבאמת הדבר הזה של לא להתייאש ולא לוותר, ותסתכלי על הילדים שלך כעוגן. לעשות את הצעד הזה. כעוגן. תסתכלי עליהם כמוטיב, כמצפן. כמצפן, כי באמת, את זוכרת כמה פעמים הייתי אומרת לך, עידו ואורי היו העוגן שלי. הם היו החבל הצלה שלי בהרבה ימים שאני רציתי פשוט רק לישון ולא לקום, ולא הייתה לי את האפשרות לעשות את זה. כי איך אני אעשה את זה שיש לי 2 ילדים קטנים? הם צריכים להיות מתפקדת. אני לא יכולה להגיד לעצמי עכשיו, טוב, אני נכנסת למיטה, אני אקום מתי שבא לי. לא, אין מתי שבא לך. ואני יכולה להגיד שאותי, הדבר שהציל אותי, זה מוד ההישרדות,
ומוטיבציה, בשביל הילדים. ורצון שהילדים האלה יחוו כמה שפחות נזק. וזה לא משנה במה זה כרוך. הנפש שלהם תהיה כמה שפחות מצולקת. מהצד שלי. אז באמת, אנחנו ממש מתקרבות לסיום, ואם אני מוציאה כמה דברים חשובים שבאמת היו לנו להעביר לאימהות אחרות, לנשים אחרות, זה לבחור בעצמך, זה מה שהייתי רוצה שיקחו ממך את היכולת הזאת להגיד, אני גם חשובה פה. יש את אמא מור, ויש את מור, והיא גם חשובה פה. לא פחות מאמא מור. ולא פחות. כי אם לא זה, אז האנרגיה שלנו תיגמר. וזה חשוב שנלך לחופשות, וזה חשוב שנלך לחופשות בזמן זוגי, ולא נתנצל על זה. בטח, גם זמן זוגי, לא בהכרח רק חופשות. מצפון. לעשות זמן זוגי. זמן זוגי זה גם לצאת להליכה ברגל. זמן זוגי זה הזמן שלך רגע לנתק את הכל, ואת והוא, או רק את לעצמך. זה בסדר. ולבחור בעצמך, ולא להתנצל. תמיד, לא משנה באיזה שלב את בחיים שלך, לפני גירושים, בגירושים, בנישואים, בזוגיות לא טובה. בזוגיות טובה, זה באמת לא משנה. כשאת בוחרת בעצמך, ככה יבחרו בך. בדיוק ככה. כי כשאת תאהבי את עצמך, ואת תראי את עצמך כראויה ומוערכת, ככה יראו אותך. וזה המסר שלי לכל אחת שאיפשהו זה יגיע אליה, שלא להתנצל. את אימא לא פחות טובה, גם כשאת בוחרת בעצמך, וזה בסדר. לגמרי, לגמרי. זה אחד הדברים, באמת, התובנות שלקחתי ממך, ואני מאוד מודה לך על זה. מאוד. כי אני מאז... טוב, לידה הבאה תשרייני ישר איזה נופש. לידה הבאה... בצירים ישר תסגרי נופש. זה מה שאני... את מרגישה את הצירים הראשונים, נופש. אני כבר לא מחכה לצירים וכבר לא מחכה ללידה. אני למדתי ליישם את זה עוד כאן ועכשיו, ואני, אם אני בוחרת שאני פשוט קונה ופשוט עושה ולא מתנצלת על זה, לא... צריך לחיות פשוט. ואת זוכרת, היום דיברנו על הכרת הטוב, אנחנו לפעמים שוכחות להגיד תודה. אז תודה. ותודה על כל מה שיש לנו, כי זה לא מובן מאליו. והדברים הקטנים והרגעים הקטנים הפשוטים, שתמיד יהיו לנו. תמיד יהיו לנו. וילדים זה מבורך, ומשפחה זה מבורך, וזוגיות זה מבורך. ופשוט אנחנו רק צריכות... צריך לדעת לאזן את הכל. כן, ואנחנו צריכות לזכור שגם אנחנו פה. ואנחנו לא צריכות לוותר. לא על מה שאנחנו רוצות וחולמות. ואני חושבת שהנה הוכחה. ושאנחנו פה היום, ואנחנו מגשימות איזשהו חלום ורצון, ובחירה בעצמנו. היום הזה הוא בחירה בעצמנו. אז אנחנו צריכות להגיד לעצמנו כל הכבוד. לגמרי, אנחנו אלופות עולם. ותודה לך. תודה לך. ממי שלי, שנכנסת לחיי והבאת לי מלא צבע. זה את הבאת לי כל כך הרבה דברים. וחוש הומור וצחוקים, וכיף, ומעבירה לי את האימהות. שתמיד נמשיך להצחיק ושיהיה לנו כיף. יש לי סלוגן, כל אימא צריכה אימא שירן בחיים שלה. את חושבת? כן, לגמרי. זו המחמאה הכי טובה שיכולת לתת לי. זו באמת המחמאה הכי טובה שיכולת לתת לי. אני חושבת שלהעביר איתך את האימהות, זה פתאום הפך לקצת יותר שפוי, נורמלי, מצחיק. אני חושבת שכל דבר, כשאת הופכת אותו ככה, במי שאת הופכת את זה לצחוק, זה ממש עוזר לשמור על שפיות. זה מאוד חשוב לשמור על הומור. מאוד. ואני באמת חושבת שהמטרה פה, באמת, והמסר שהוא כל כך חשוב שאנחנו יוצאות מפה היום, זה שאת ואני נמשיך להגשים את עצמנו. אמן. ושנפרח ונעשה דברים. בעזרת השם, ותביא את האיש של המופלטות. זה בעזרת השם בפתיחה. שלא תחשבי שזה יהיה קפוא, זה יהיה אך ורק טרי. לא חשבתי שזה יהיה קפוא. זה יהיה הכי טרי שיש. ובעזרת השם אני צופה לנו באמת עוד דברים טובים. ושנעזור לעוד הורים, אמן. ועוד ועוד ילדים, ולעוד משפחות, בפירוק, בהרכבה מחדש. כן, יש הרבה סוגים, יש הרבה הורים, יש הרבה משפחות. סגנונות. יש הרבה משפחות. היום באמת יש כל כך קשת רחבה כזאת של לגמרי, משפחות. לגמרי. ולהיות, היינו רוצות להיות אור בחיים האינטנסיביים של הורים, ולהיות קצת נקודה של צחוק
שפיות נכון. אצל הורים צעירים. שבאמת ככה הפודקאסט הזה ישרת את הבחירה בעצמך. אמן. זה הכי חשוב. ומה זה היה לי כיף איתך? תודה, חיים שלי. ואת מתנה? זה אני אומרת לך כל יום, את לא צריכה את הפודקאסט שאני אגיד לך את זה. את באמת מתנה בשבילי, ואת אבן דרך. ואומנם את קטנה ממני בכמה שנים, לא הרבה. 5. 5? תחשבי שאת נולדת כשאני כבר הייתי לפני כיתה א'. נו, בחייאת. בואי, אני כבר הייתי באלף, בית ג' ד', את רק נולדת. אז באמת כיף לי, כי אני לומדת ממך המון, ושנמשיך להשאיר אחת השנייה. אז מורצ'וק, תודה, ותודה למי שצפה בנו. תודה למי שצפה בנו, תודה למי שהקשיב לנו. אם אהבתם, אז תפרגנו, וככה אנחנו גם נדע או שיש עוד נושאים שאתם רוצים שנדבר עליהם. בדיוק, ויש לנו המון נושאים שרצינו לדבר עליהם, כמו באמת זוגיות עם ילדים, עוד כל מיני נושאים שלא מדברים עליהם, והיינו רוצים להביא אותם לשיח כשאפשר, והיום עם הרשתות החברתיות באמת אפשר. וזהו, אז תודה רבה. תודה רבה. והלוואי ונתראה. אנחנו נתראה בעזרת השם. אנחנו נתראה.